יום בחיי דורון הלוחם, פזם, וואסח, נותן 20 גח יד קדמית, שואף למצוינות. טונה של בוקר! בשטח אני מרגיש בבית. אחד האחים. דבר איתי, אני פזמוזרוס! פזם! הולך לפגוש את חבר שלי שאולי גולני שהוא גם פזם, גם לוחם וגם יש לו וואסח. היי הג'ובניק! היי הצעיר. מה הלך שמה? היי גיבור, הייתי בלבנון. אחי, יעשה לי פקל קפה, נחלה, שחור משחור, יאללה בוץ! ריח של בית! הוס! נותן הכל במדס! 1 הפקיד, 2 הפקיד, 3 הפקיד, 4! שורף את הלאנצ'ים! נכנס לבית קרינסטטי. הוס! מתרונן לכם מדס! טונה של פזם מופלצת! אוכל ארוחת צהריים עם המשפחה. תיאבון. הוס! עושה פויקה עם האחים. מוסיף חול לפויקה! מוסיף אבנים לפויקה! מוסיף טונה לפויקה! מוסיף ווסח לפויקה! 1! 2! 3! 4! שר שירים של עידן עמדי. כאב של לוחמים! עליי! קדימה בהיסטוריה! צעיר. מחוץ לפאב של בני גנץ, קבעתי איתו פה. חכה לבני הגבר. פזם! נשמה רק לעשות וואסה! למה אני לא טייס? עד מתי? פזם.